חבר'ה, זו הפעם האחרונה, תן את הלב, אורי. שתיים, אחת, ו... אקשן. הלילה זה, הלילה זה שתהיה פעמים. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, הלילה, הלילה, הלילה. וואי, איזה שמחה, תהיה פה בלילה הזה. מה זה להיפרס? אתה נקניק? אני רוצה להיפרס כדי שאני אוכל להיות גם. אני פוקד על איסור שימוש בפסנתר עד שאני אערוך תחקיר מסודר. ומי שינגן? מי שינגן? נתתי כבר לכביש הזה, מה, אני לא נתתי. ניסה בשין ג' בתרופות, אני מצטערת. בקיצור, בובו רוצה שתגיע... אני באתי לתת, וגאל בא לתת, רוצה רפואה. זה ריח טוב. זה קצת מביך. זה מבט שהוא... איש הזה שיש לו יותר קרים זו פחות מליפסוס. הליפסוס הזה הוא מתלבסס לי! אבל למה? יש את החולצה הזאת בעוד הרבה צבעים? שבע? אה? שש, חמש. אתה יודע למה אני רוצה כלב פייפר? כדי שלא יהיה לך טוב, כדי שיהיה לך, כדי שלא יהיה, כדי ש... אני לוי פייפר. אני לוי דילמון. אני פייפר. חבר'ה, זה אגיד. ביקי. בובו, אבל למה אני, עוד פעם, יש לך טבח בבסיס שיכין לך, למה אני... מחנה אבא, סדרה חדשה, בקידס וב-YES VOD Kids.